ערב טוב תושבי קריית אונו האהובים, איזה כיף שאתם איתנו. היום אנחנו נמצאים יחד בקבלת שבת חגיגית. אתם מהבית ואנחנו מבימת אולם מופת. ונמצאים איתנו כאן היום הגברת שרה טסלר מהחברה למתנסים, הזמרת נועה מורגד רווה והמוזיקאי ליאור צמח. ערב טוב גם לכם ותודה שאתם איתנו. חברים, בתקופה הזאת שהיא קצת שונה ומורכבת לכולנו, המתנס והעירייה מתאימים את העשייה התרבותית ואת האירועים בהתאם למגבלות, וכך יחד נוכל להמשיך ליהנות מעשייה משותפת. אז תודה שאתם איתנו. ואין יותר טוב מלהתחיל בשיר. אז בבקשה, נועם וליאור, בשיר לשוב הביתה. זמן להתעורר, לעזוב הכל, להתגבר, שוב הביתה, לא לחפש מקום אחר. הגיע זמן להשתנות, גם אם פספסנו תחנות, אפשר לרדת, יש רכבת, חזרה לשכונות. הכל אפשר רק אם נרצה, המחפש תמיד מוצא, גם אם הוא נמצא אי שם הרחק בקצה. דלתות שמיים לא ננעלו, כשהבן קורא הצילו, אבא שבשמיים מגיע אפילו. אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוכל וסולח, מוכל וסולח. מושיט ידו לעזרה, ונותן ברחמה את הכוח לתקן ולשוב אליו. הכל אפשר רק אם נרצה, המחפש תמיד מוצא, גם אם הוא נמצא אי שם הרחק בקצה. דלתות שמיים לא ננעלו, כשהבן קורא הצילו, אבא שבשמיים מגיע אפילו. אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוכל וסולח, מוכל וסולח. מושיט ידו לעזרה, ונותן ברחמיו את הכוח לתקן. אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוכל וסולח, מוכל וסולח. מושיט ידו לעזרה, ונותן ברחמיו את הכוח לתקן ולשוב אליו. איזה יופי, מדהים מדהים מדהים, תודה רבה לכם. השבת זה יום מאוד חשוב לכולנו, בין אם אנחנו מזרם דתי יותר, דתי פחות, חרדי, מסורתי, חילוני, אבל עכשיו בימים האלה הילדים קצת מתבלבלים. אבא תגיד, איזה יום היום? היום יום שבת, היום יום שלישי, הכל התבלבל לנו. שרה, איך אנחנו יכולים לעשות את ההבחנה, את ההבדלה בין שבת ליום חול? זה מחזיר אותנו אל התפקיד שלנו כהורים או כסבים או סבתות בסיפור הזה, באותה תקופה קשה של ימי קורונה. בעצם ביהדות כל הסיפור של החינוך רובץ על כתפינו כהורים. בפסח זה בא אחר בלידי ביטוי, כי אתה אומר והגדת לבנך ואת התפקיד שלך לחנך. אבל ביהדות אתה מחנך את הילד, ולמי שיש לו ילדים קטנים, מהיום שהילד נולד. ובעצם אנחנו, כשהילדים נמצאים עכשיו איתנו 24/7, אנחנו אלה שקובעים אם זה יהיה יום רביעי, יום חמישי או יום שבת.
וזה בידיים שלנו. אז גם כל שבת, כמו שאמרת, חילוני, דתי, מסורתי, כל אחד הרי בוחר איך להיות. ובבחירה הזאת הוא מחליט איך הוא יציין את השבת, אם הוא ייסע לחוף הים או לטיול, או אם הוא יבלה בבית כנסת, בחוג המשפחה, מנותק מכל המכשירים, זה בחירה שלנו. ולכאורה אנחנו כמו עבדים סגורים בתוך הבתים שלנו, כל אחד בחור שלו, לא בני חורין אלא בני חורים, אבל עדיין יש לנו בחירה. ואיך אני אציין את השבת? אתם התחלתם. קודם כל הבאת לנו זמרת ומלווה נפלאים, שאם הייתי יכולה עם הדלקת נרות לשים את הקול שלך, זה כבר עושה לי את השבת. אחרי זה אני בוחרת ללבוש חולצה לבנה או אחרת, ולקחת ולסדר שולחן יפה, ואולי אם אני לא נוהגת להדליק או כן נוהגת, להדליק נרות שבאמת מסמלים את ההבדל בין חול לשבת, ויש עוד אם כל אחד יסתכל על כל הסימנים, אם זה קידוש ואם זה ארוחה, והוא מתפלל והוא אינו מתפלל, אנחנו בוחרים, ואפשר אולי לשתף את הילדים ולעשות החלטה משפחתית, איך אנחנו נציין היום את השבת. אז אני רוצה לשאול אותך, כי משבר הקורונה יצר לנו באמת מצב מצד אחד לא נעים ומורכב, איך לעבור את הדברים ומה לעשות, אבל גם מצד שני יצר הזדמנות, שאנחנו חייבים להיות יחד, אני אומר חייבים, אבל זה בעיניי חיובי, ואולי תתני לנו טיפים באמת לאיזה שניים או שלושה דברים שאנחנו יכולים לעשות עם הילדים, במיוחד לשבת. אז קודם כל התחלתי מקודם שאני מאוד דוגלת בשיטה, אני לא מחלדליות, אני לא מאלה שנותנים עצות פסיכולוגיות, כי זה באמת לא התחום שלי, אבל אני חושבת שלשתף את הילדים ולהחליט איך עושים את זה, למשל אני כסבתא, אנחנו מאוד חשוב לנו בליל שבת לעשות קידוש בזום, כי אני לא זוכה לראות את הנכדים ובטח לא לחבק אותם, וזה הדבר הכי קשה לי בתקופה וואו. הזאת. אז פשוט לעשות זום, ושכל אחד מברך את המשפחה שלו בברכה מיוחדת לקראת שבת, ואפשר אותו דבר גם לעשות לקראת הפסח הבא עלינו לטובה. עכשיו, אני בטוחה שהילדים עצמם הם הכי יצירתיים. אני רואה את הנכדים שלי שהם עובדים איתי בפייסטיים, ואני רואה מה הם עושים. היום יש לי נכד אחד מהם, שהם החליטו לעשות בבית שלהם יום שישי בגן, שזה יום אחר לגרם מכל יום, ולשם שינוי יום קצר. הבן שלי צחק, מה זה יום קצר? כל יום יש לך את הילד כל היום. אבל אתה עושה עם הילד משהו שזה יום שישי ואני מקבל את השבת. ואז בליל שבת אתה עושה עם הילדים משהו, ומשתף את סבא וסבתא ומברך אותם, ואת הדודים ואת האחיות ואת מי שלא נמצא. תנו לילדים, אני חושבת שהם יודעים הכי טוב. זה טיפ הכי הכי חשוב. ואני רוצה להגיד עוד משהו, הסיפור הזה הוא מאתגר מאוד, כי שמו אותנו בבית, אבל אנחנו הופכים להיות כל יום, אני מוצאת את עצמי בסוף היום, וואלה, לא הספקתי כלום. ואני כל יום עובדת מהבוקר עד הלילה, ופתאום אתה דווקא כשאתה בבית, אתה בסוג מסוים יוצא לחירות. יש בזה סוג של חירות שקורית לנו כל שבת, והפעם אנחנו אולי מודעים לה קצת יותר. זה יופי. האמת שאני באמת גם מרגיש את זה, אני חושב שכולנו מרגישים את זה שבתקופה הזאת יש משהו אחר באוויר, באווירה, ברחובות שאנחנו לא מסתובבים בהם, אבל כשמסתכלים מהחלון אז רואים, וזה פשוט תענוג לראות את זה. עוד משהו קטן אורן, כי אני פשוט חושבת עלייך עוד מעט, אני לא רואה את הקורונה כדבר רע, בעיניי בקורונה בכל דבר רע יש גם דבר טוב, יש בקורונה סוג של מתנה לכל אחד מאיתנו. וצריך לחשוב גם על הזווית הזאת. אני רוצה להוסיף, אז יש לי שלושה ילדים קטנים בבית, ובהתחלה כשהבנתי שזה משהו לקרות, אז חשבתי שאני באמת, זה הסוף. להיות איתם כל יום אחר הצהריים בסדר, אבל 24/7 כל הזמן. ואני חייבת להגיד שהימים עוברים, אבל זה לא כזה נורא כמו שזה היה נדמה לי בהתחלה. ואני אפילו רוצה להגיד שאני נהנית. כיף לי איתם. את מקבלת מתנה מהם. כן, אני נהנית, אני מעבירה את הזמן, וגם היום עובר לי. הוא עובר. תיק, כאילו, אנחנו מגיעים למקלחות, אני יודעת שהמקלחות היום נסגר. וגם כל העניין של היצירתיות שיוצאת מהילד, זה כל הזמן הם מפתחים דברים חדשים, במטבח, בציורים, בעבודות, בניקיון הביתה, כל מיני דברים כאלה. נכון. שאני מרגישה את זה. זה נורא כיף. אני מצאתי עוד יתרון בנושא הזה של תקופת הקורונה. אתמול חגגתי יום הולדת, ותודה, והכנתי ארוחה מאוד מאוד יפה,
והזמנתי את כל החברים ואת כל האורחים למסיבת יום הולדת בזום, לא הצלחתי להתאמץ יותר מדי, זה היה מאוד פשוט. אז אני רוצה, השבוע הזה הוא יום שישי מיוחד, כי הוא גם יום שישי ושבת, שהם ממש לפני חג הפסח, ליל הסדר, וזה מתחבר לי מצוין, קודם כל, אולי להתחיל דווקא את הנושא הזה בשיר, והיא שעמדה. אז בבקשה נועם וליאור. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, אוי מצילנו מידם. והקדוש ברוך הוא מצילנו, אוי מצילנו שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, לחלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, הקדוש ברוך הוא מצילנו מיד. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. תודה רבה. וואו, זה מרגש. זה כל כך יפה, זה כל כך מקסים, זה מדהים, מדהים, את לא מבינה איזה צמרמורות. גם אני מתרגשת ממש. איזה כיף, איזה יופי, איזה יופי. ואולי גם זה הזמן להגיד שנועם שלנו, נועם אורגד רווה, היא גם המנהלת של הפרויקט שקוראים לו שואו, שזה ילדים ששרים ומופיעים ורוקדים, בעצם כל נושא העמידה על במה. ויש לנו, השנה התחלנו עם זה, פה במתנס קריית אונו, יש לנו עשרות רבות של משתתפים,
ומי שמעוניין רק נעבור את המשבר הזה, יצטרפו אלינו כי זה באמת משהו ושווה. פסח, קודם כל פסח זה החג שאני הכי אוהב. זה חג מדהים בעיניי, זה חג שתמיד מרגש אותי. אני זוכר עוד בילדות שתמיד לפסח היינו מתלבשים בבגדים הכי יפים, בגדים חדשים. היה משהו באוויר, כי זה גם האביב שפתאום מגיע, מזג האוויר, המשפחתיות המדהימה, כל הסממנים של החג, ההגדה של פסח. וואו, זה משהו מדהים. שרה, מה זה חג פסח? אז אני רוצה לחבר אותנו לתחילת הדברים על הקשר בין פסח לשבת, ולא סתם שאנחנו ממש ערב שבת. שבת זה אחד הדברים בעצם הכי עתיקים בעולם שהביאה יהדות לעולם, שכל שבוע, תחשבו על זה, איך היה עולם בלי שבת. ואת כל שבוע אנחנו יוצאים מימי החול, יוצאים איזה סוג של חופש, לסוג של חירות מסוימת שמתקיימת כל שבוע מחדש, ובמהלך הקידוש, אם תקראו את המילים של הקידוש, תראו שבתוך הקידוש כתוב, זכור כי עבד היית בארץ מצרים. זאת אומרת, גם בקידוש של שבת אנחנו מזכירים את אותה יציאה מעבדות לחירות שיצאנו לפני 3,300 שנה בערך. ואז מגיע חג הפסח, שאותו אנחנו חוגגים רק פעם בשנה, ומה אנחנו מציינים? מעבר לחג האביב וחג המצות וכל מה שאנחנו עושים, אנחנו מציינים סוג של יציאה מעבדות לחירות, וכולם מצווים לחגוג, לא רק אנחנו, העבדים והשכנים ובעלי החיים, כמו בשבת, אתה ועבדך וחמוך וגרך אשר בשעריך. גם בשבת, גם בפסח כמו בשבת, זה סוג של חירות. זאת אומרת, שבת ופסח קשורות חזק מאוד אחת לשנייה. ועכשיו יש לנו שבת שנקראת שבת הגדול. מי ששומר מסורת, יודעת, מכיר את הביטוי שזו השבת שלפני פסח. ובשבת הזאת ישנו ביטוי שאומר מלאכי, מאחד מהאחרון נביאים ב-13, אומר, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא. והרי בפסח אנחנו יודעים שאנחנו פותחים לו את הדלת ומשאירים לו כוס יין. בעצם בא אליהו הנביא, שאותו אליהו שאנחנו מכירים, אליהו הקנאי הזה שהרג את נביא הבעל, פתאום אותו אליהו הקנאי, שהיה ממש, אם תסתכלו בתנ״ך, היה איש נורא קשה, והוא הרג אנשים, ובסוף הוא עלה בשערה השמיים, הוא לא יכול היה לחיות פה יותר, ואז הוא בא אלינו כל שנה בחג הפסח בתור איש זקן טוב. ולמה האיש הזה בא אלינו כל שנה? כי הוא בא לחדש איתנו את אותה ברית שקראתנו עם אדוני אלוהים, ואת שרת את זה בבי שעמדה. מה עמדה? איזה זכות בין. עומדת לנו? זכות הברית בינינו לבין אלוהים. אז חיברתי לכם את שבת, את השבת הגדול, שזו השבת שאנחנו חוגגים, השבת הזאת, ואת פסח שמחבר את סיפור החירות, שבה אני מקווה שכל אחד מאיתנו, גם בתוך ביתו עם האנשים שלו הגרעינים, נוכל לצאת לאיזושהי חירות, ואולי כמו שבני ישראל נגאלו בניסן, גם אנחנו נגאל, ייגמר ניסן, ותיגמר הקורונה, ויבואו ימים טובים יותר, ואז נוכל לחגוג ולאכול לכבוד יום הולדת שלך ממש. הלוואי, הלוואי. ולתת לך מתנה. הלוואי. לחיבוק. אני רוצה לשאול אותך, זה משהו מוזר קצת, שבליל הסדר השנה, לא נחגוג עם סבא, עם סבתא, לא נחגוג עם הדודים והדודות, חברים והחברות, הרי בעצם חג הפסח, ליל הסדר הוא בעצם אירוע ענק משפחתי, ופתאום השנה אני חושב שזה יהיה קצת מוזר ושונה. איך אנחנו מעבירים את המסר הזה לילדים בעצם? איך מתמודדים עם זה? קודם כל זה מסר גם לנו. כמה מאיתנו מקטרים, אוף, פסח, אני צריך לראות את הדודה הזאת, את הזה. אז לשם שינוי לקחו אותנו מכל המחויבויות, ואולי נלמד פעם אחת להעריך את זה שיש לנו את המחויבויות האלה. עכשיו, כל פסח, המהות של פסח זה ילדים. כל סיפור הסדר הארוך הזה שכולנו מתים מרעב עד שמגיעים לאוכל, נועד כדי שהילד ויגד את ישלחה, ביום ההוא ישלחה בנך לאמור, מה הפסח הזה לכם? ואז אתה צריך לספר לו את סיפור יציאת מצרים. יכול להיות שבשנים הבאות נספר גם את סיפור יציאתנו מהקורונה כשזה יקרה. מדהים. כל אחד יש לו את יציאת מצרים שלו. כל אחד בחיים שלו, לפעמים יוצא פעם אחת, לפעמים הרבה פעמים, ולפעמים גם אנחנו נשארים רק עם אותו סיפור. אבל זה לא רק הסיפור של אז, זה מסר לדורות, והתפקיד שלנו הוא תפקיד חינוכי. ואז שואלים את הילדים, אוקיי, במה הפסח הזה שונה מהפסח של שנה שעברה? אם יגידו את זה לבד, הם מספיק חכמים.
תשאלו אותם ותראו. וואו. אני באמת חושב על זה שהילדים שלנו, כשהם יגדלו ויעשו ליל הסדר בעצמם, לילדים שלהם, יוכלו לספר על הימים האלה שזה משהו באמת לא יאומן. נועם, איך אתם נערכים לחג? מה, תכננתם משהו? אז קודם כל, זאת תהיה ארוחה משפחתית. ונעשה ונבשל ונכין את כל הדברים של הסדר, נשתדל. קני דלח וגפילטה פיש, כל אחד עושה את מה שהוא צריך. נעשה זום עם הסבתות והמשפחה של האחיות שלי. וכמובן שכל הסיפור של פסח ויציאת מצרים ומשה מסופר אצלנו בבית, ומוזיקה שמושמעת אצלנו, שירים של פסח. הילדים שלי מאוד אוהבים את משה בתיבה, אז הם שמים את זה ככה פריפית, אבל באמת, וכל הסיפורים זה מאוד מעניין אותם. אז אנחנו לא פוסחים על פסח, אנחנו מדגישים את פסח, אבל בהתאם לתקופה. אני הפסח הזה מתכוונת להשמיע את אבי איש העמדה שלך. מדהים, נכון. כן, זה באמת מתאים. מדהים. ליאור, איך אתם חוגגים? איך אתה חוגג בעצם? כמו כולם, אני לא יודע. אונליין עם כולם, בזום, באינטרנט. מנסים להרגיש את הביחד הזה. תודות לטכנולוגיה יש לנו, זה לא כזה נורא כמו שזה יכול להיות. נכון. טכנולוגיה מאוד עוזרת. כן. אז נפיק את המיטב מהמצב הזה. מקווה שחג הבא כבר נחזור לשגרה. מהפה שלך לילואים. אז אני רוצה קודם כל להודות לכם מאוד, ולהגיד לכם שזה היה פשוט, הייתה חוויה נפלאה לשבת ולשמוע קצת כל מיני דברים שמרוממים את הנפש לשבת ולחג הפסח. ואני רוצה לספר לתושבים שלנו שכבר ביום ראשון וביום שני הקרובים, ממש בעוד יומיים ושלושה, אנחנו מתכננים אירועים מדהימים של מופעים עם זמרים, שאנחנו נגיע אליכם לשכונות, למרפסות. אנחנו מבקשים לא לרדת למטה, להישאר ולראות אותנו מהבתים, כדי שנשמור על הבטיחות של כולם. אבל ביום ראשון יגיעו לנו להקת גאיה, גילי ליבר הסולן, שישיר את השירים הנפלאים של להקת גאיה. ביום שני תגיע הזמרת צי אימן, ויש לנו עוד הפתעות רבות, גם לילדים, גם לגדולים, במשך חול המועד פסח. אני רוצה להגיד תודה רבה לישראל גל, ראש העיר שלנו, על כל התמיכה והפרגון שלו בתקופה הזאת, ובכלל לנהל בתקופה כזאת עיר, בתקופת משבר כזה, זה, אני חושב שאף אחד לא יכול לצפות לזה, הוא עושה עבודה נפלאה. אני רוצה להודות לעמי כחלון, יושב ראש הנהלת המתנס וסגן ראש העיר, על היצירתיות ועל כל ההכוונה שלו, על כל הדברים שאנחנו עושים בתקופה הזאת, ואנחנו עושים הרבה מאוד, אז תודה. ואני רוצה להודות לרון מלכה, ממלא מקום ראש העיר, ומחזיק תיק החינוך, וגם אחראי על חגיגות ה-80. מרגע שפרץ המשבר הוא אמר, אנחנו נמשיך לחגוג ולא נעצור, והבטיח שאת חגיגות ה-80 רק נצא מהמשבר, ואנחנו נעשה אותן, לא נוותר עליהן. אז תודה לצוות המתנס, תודה לצוות עיריית קריית אונו. אני רוצה להגיד לכם ולכולנו, שתהיה שבת שלום וחג פסח שמח לכולנו, ואין יותר יפה נלתת לכם מתנה קטנה או מתנות קטנות. אז נועם וליאור, בבקשה. זה עד יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחקים שוב תופסת. השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת. והריח הזה ששורט לי את הלב, מתגנב, מתגנב, ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה,
מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש? מתנות קטנות. זה עוד יום שישי, מרפסת ועיתון, השמש כמו הדאגות לאט נחשפת. מנגינות פשוטות זוחלות מהחלון, ושום שערה כבר לא תסתיר פה את השקט, והריח הזה ששורט לי את הלב מתגנב, מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש? מתנות קטנות. כי בנו בחרת ואותנו קידשת, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. והריח הזה ששורט לי את הלב מתגנב, מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש? מתנות קטנות.